היי אבא, יש מצב שאני לוקחת את האוטו היום? קל. אוקיי, שמיניסטית. זילבי גר, ריקי אורן, הרב יניב. היי, אף פעם לא שמעתם על דבר כזה. לא, אין אפשרות לצאת מהמקום הזה. אז אין מצב שאת יוצאת מפה עכשיו, רק באישור המנהלת או הרב. אני מרגישה, אני יודע בדיוק מה את רוצה. אומר לי אילן שאני קונה אצלו בהפסקה, בת ישראל היקר רק חילק בזוקה ממני מתנה, ובשביל שוקולד בורקס אצבלה אישור מהנהלה. תמיד כולם תהו מי תהיה הרבנית, אבל היום תשאלי בכל האולפנית. תגידי מי הרבנית של השמינית? אומרים לה היא הרבנית של השמינית. כל הזמן יוצאת משיעורים, באחוזים עברנו את ה-80. למי יש כוח כבר לחיות? עכשיו זה רק אני, אתה, זה הבגרויות. בסוף אני אסגור באולפנה, כי עדיין לא החלטתי שירות או צבא, עוד סיירות, מיונים ועוד ימים פתוחים. התחלנו. אז אם את חושבת שעוד לא מאוחר, תזכרי שיש בית ספר כמובן גם מחר. תשכחי מאחוזים, זה לא רק קונפליקט, אז יאללה תנו כבוד כל השמינית. תמיד כולם תהו מי תהיה הרבנית, אבל היום תשאלי בכל האולפנית. תגידי מי הרבנית של השמינית? אומרים לה היא הרבנית של השמינית. כל הזמן יוצאת משיעורים, באחוזים עברנו את ה-80. למי יש כוח כבר לחיות? שמה זה רק אני, אתה, זה הבגרויות. עכשיו בכל מקום כולם יודעים, בהכתרה לא היו בנים. כן, יהיה פה נהדר, כולם באות להכתרה בג' אדר.